יפה ניתאי, אתה מנקה להם את הפה, מי מתלכלך? את הבטן, נתלכלך לו הבטן? ניתאי, ניתאי, בן כמה אתה? בן 10? בן כמה אתה באמת? בן 4. וכבר אתה מאכיל תוכים? כן. מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? בובה בנאי שמכבה שריפות. הוא רוצה לפר אותה. ואילי, מה אתה רוצה להיות? והוא רוצה עורך דין. עורך דין? יאללה, על הכיפק. עורך דין שמגדל תוכים אתה תהיה. יאללה, ניתאי, תאכיל אותו. הופה, הוא נתקע שם, תעזרו לו. לא, הוא יודע מה הוא עושה. זר על הכנף אילי לאט. כל הכבוד, צדיק. אבא, שלי לא רוצה לאכול. אבא, הוא לא רוצה לאכול. כי אני נתתי לו גם לפני, אז אולי הוא כבר סיים. אם הוא חזר לבד, יש מצב הוא סיים. הנה, גם הוא היה צריך לנקות את הכלוב. אבא, הוא רוצה לחזור. הכלוב מאוד מלוכלך. חזר. חזר לבד? אני מכיל אותו, כן, קפץ. כן, הקטנצ'יק, אתה מאכיל את הקטנצ'יק? כל הכבוד אליי, משמאל לימין. ניתאי, יפה מאוד. רגע, אחד תנגס. לא אתה מפריע לי להכין אותו. אז תבוא אתה לפה, תהיה אתה פה, ואני פה. כל הכבוד אליי. ניתאי לאט עם המגבלה, ניתאי, תנקה אותו קצת. הנה אבא כך. סיים? הכל? וואי, יפה. נראה לי עוד רעב קצת אליי. גם אתה סיים הכל? כן. יפה מאוד.